דברים שאמרתי הבוקר בכותל לגבי חג הסגד, שמח עם שוונה, סגד, של היהודים עולי גלות אתיופיה, שזה חל בכ"ט במחשוון. וזה חל בשבת, מקדימים ליום חמישי. קודם אמרתי שתמיד אהבתי את היהודים עולי אתיופיה, אבל עכשיו עוד יותר, כי יש לי שני נינים אתיופים, נין ונינה, אז זה כבר מאכפת לי, זה כבר משפחתי. וגם הם בצבע שאני אוהב. כי כידוע נגעים משנה פרק ב', אנחנו לא שחורים כמו כבושים ולא לבנים כמו גרמנים, אלא כעץ אשכורוע. אשכורוע זה עץ שיטה, זה זה. זה הצבע שלנו. כמובן, עם התפצלות גנטית. כי דוד היה עם פנים אדומות, גם עשיו. אז היה גן בשרה ובאברהם, ושבט דן היה שחור. השוחמי שחום, אבל באופן כללי חום. אז מאיפה צצו כל הלבנים האלה? צבע כיור או אספירין, איגרת צדק. אז מה? אז כלום. גם גרי צדק הם צדיקים. חג הסגד כולל שבע יסודות שהם באמת כלל ישראלי. יסוד ראשון, תורה. נהגו לעלות להר גבוה וטהור, זכר להר סיני, בשירה ובשמרה, יחד עם תורה אורית, דומה לאורית. שתיים, תשובה. צריך לשמור תורה. אדם לא שומר תורה, צריך לעשות תשובה. עושים תשובה ביום הכיפורים. אבל זה לא מספיק יום אחד. צריך לעשות תשובה 50 יום. כמו בבין פסח לעצרת. 50 יום מיום הכיפורים, זה יוצא אותו זמן. שלוש, ברית. גם כשחוטאים ונופלים, השם לא עוזב אותנו, כרת ברית. כמו שמסופר בספר נחמיה. וביום 24 לחודש הזה, 24, 27, נאספו בני ישראל בצום ובשקים, ודמה עליהם, ויבדלו צרע ישראל מכל בני נכר, ויעמדו ויתבדו על חטאותיהם, ועוונות אבותיהם. ויקומו ולומדיו ויקחו בספר תורת השם אליהם רביעית היום ורביעית מודים ומשתחווים לשם אליהם. ארבע. אותו דבר עם חזרה לארץ התחדשה הברית. ד. אחדות. כולם עולים יחד להר, מאוחדים, מאוגדים, מחוברים. עכשיו כמובן אחדות זה כלל ישראל. ה. שלילת הנצרות. לפני 1,700 שנה, האימפריה החבשית הוכרזה נוצרית על ידי הקיסר. אז התחילה מלחמה, מלחמת אזרחים, בין הנוצרים החבשים והיהודים שנקראו ביתא ישראל. היהודים
בראשות פינאס, הקימו מדינה יהודית, ממלכת ביתא ישראל. הייתה שם ממלכה יהודית במשך 1,300 שנה. והמלך גדעון קבע את חג הסגד כיום עצמאות, חג הודעה. אחר כך, אחרי 1,300 שנה, נכבש. וו, גבורה. גבורה מלחמתית גדולה. לקיים המלאכה. זין, עבודת השם. זה פירוש המילה סגד. לסגוד לקדוש ברוך הוא. מה שלא אמרתי, האם יהודים מאתיופיה חייבים בחג הסיגד כמנהג? מנהג שנהגו מחייב. מנהג אשכנזים, מנהג ספרדים, מנהג מחייב שולחן ערוך יורה דעה מדין נדר דרבנן. אבל זה בתנאי שיש לו איזה מקור, איזה שורש. פה אין שום מקור ברור. ולכן זה לא מחייב. מי שרוצה יכול. משל למה הדבר דומה? מתנה, י"ט בכסלו, שחוגגים חב"ד, יום הגאולה של הרבי, לא חייבים. מי שרוצה, יכול. האם אפשר ללמוד בישיבה כאשר אין לי סינון בטלפון? האם צריך להתחשב בתלמיד שישן בשעות היום ומכבה את האור? השאלה השנייה, הדברים האלה מוכרעים על פי הרוב. אם זה שעה של שינה, צריך להיות בשקט. אם זה שעה לא של שינה, אפשר לתפקד רגיל. כמובן, אפשר להתחשב בו ולא להרעיש, זה לא בעיה לא להרעיש. פה זה ישיבה, פה זה לא הרחוב. שהערבים צועקים בקולי קולות כדי לקיים דברי הרמב״ם. לא יהיה צועק בשוק כבהמה. הרמב״ם מפורש, לא להיות צועק בשוק כבהמה. מכאן אנה למד שמישהו מבהמה הוא צועק בשוק. מה, הם יעברו על דברי מוסא? רבי מוסא? יש שיר של, שכחתי שמו. היה, אמרו, לפני 100 שנה, ארץ ישראל היא מדינה ערבית. הוא אמר, ודאי מדינה ערבית. זאת המדינה אליה הגיע אברהים. החזיק בבנו עיסק, ואחר כך יעקוב עבר נהר. אורדון, יותר מאוחר הגיע מוסא, ואחר כך היה מלך דאוד, הרי מדינה ערבית. טוב, אם כן, גם בשעות נורמליות צריך להיות בשקט, לתת לאנשים לישון. יש מושג, תמיד שואלים, איפה כתוב גזל שינה? איפה כתוב גזל זמן? ודאי זה לא גדר של גזל. גזל זה לגזול משהו. אלא זה ואהבת לך כמוך. זה לא, אני לא צריך גזל. אל תפריע לאנשים, אל תבזבז לו זמן. האם אפשר ללמוד בישיבה כאשר אין לי סינון בטלפון? יש שאלה יותר כבדה. האם מותר ללמוד בישיבה כאשר אין לי סינון בלב ואין לי סינון במוח? זו שאלה יותר כבדה.
on a יותר קל לטפל בסינון בפלאפון, לא יודע מה עושים, זה התוכנה, מאשר סינון במוח ובלב. גם בזה יש פרעה חושית. אדם הוא בעל הבית על המחשבות שלו. יש לו פרעה חופשית מה לחשוב, יש לו פרעה חופשית לדחות על הסף מחשבות, לדחות על הסף רגשות. אלא אם כן הוא ילד קטן, אין טענות, או שהוא חולה נפש, אין טענות. אבל אדם רגיל, יש לו שליטה על המחשבות ועל הרגשות, יכול לדחות על הסף. אבל אנחנו מודים שזה יותר קשה. עכשיו, האם הוא יכול ללמוד בישיבה? כתוב, איגרת קידוש השם. יהודים התאסלמו. או שאתה מתאסלם או שהורגים אותך. ואת היתומים אנחנו לוקחים לבית, לא יודע מה, יתומים מוסלמי ומקבלים חינוך מוסלמי. אז יהודים התאסלמו. המוסלמים לא עקבו אחריהם כמו הנוצרים. אפשר, הוא יכול לקיים מצוות, ללכת לבית כנסת, אבל הוא מודיע, אללה אלוהים ומוחמד נביאו. מספיק. אז יהודים באו לבית הכנסת, זרקו אותם מבית הכנסת. צבוע, מושחת, מקולקל. אתה מתאסלם ואתה מעז לבוא לבית הכנסת, עוף מפה. אומר הרמב״ם, לא. אז הרמב״ם עבר מספרד לצפון אפריקה. זה לצפון אפריקה. אמר הרמב״ם, לא. מה זה קשור לנושא? וכי בגלל שבן אדם הוא לא אוכל כשר, אז מה זה שווה שאתה שומר שבת? מה זה קשור? או אדם הוא לא שומר שבת, אז למה אתה אוכל כשר? צבוע. מה זה קשור? זה לא בסדר שהוא יתאסלם, וזה בסדר שהוא בא לבית הכנסת. זה לא בסדר שהתלמיד הזה לא מסנן את המכשיר, את המוח, את הלב, וזה בסדר גמור שהוא לומד תורה. סיפור הגרא. הוא היה באכסניה, הוא ראה יהודי ששותה בלי לברך. אמר לתלמיד, תגיד לו, הוא שכח לברך. אמר, שכחת לברך. אני כופר אפיקורוס. לא מאמין בשם, מה אני אברך? אמר הגאון מווילנה, אין שום הלכה שפותרת אתאיסט מלברך. אף על פי שהרב פיינשטיין חידש חידוש, שאתאיסט שמברך זה ברכה לבטלה. אבל זה חידוש מבריק. הוא נבהל, עשה תשובה, נעשה תלמיד, בסדר, בסדר. אז אין דבר כזה. אמרו לנציב, אתה יודע שתלמידי הישיבה שלך מסתובבים עם בנות? אני יודע. ואלה שלא תלמידי הישיבה, לא מסתובבים בנות? גם מסתובבים בנות. אם כן, מה פשעם? שהם לומדים תורה. לא, לא הישיבה הזאת. הישיבה הזאת לא מסתובבים בנות. יושבים ממול וזה לא מסתובב. אז מה? זה לא בסדר שהוא מסתובב עם בנות, אבל הוא לומד תורה, אז מה אתה רוצה ממנו? אצל אשכנזים זה לא ככה. או שאתה כל טוב, או שאתה כל רע. תחליט. אבל הספרדים, יאו, לא. חליק, חליווה, לא עשו. מי שאשכנזי ישאל חבר ספרדי, מה זה חליק ומה זה חליווה. אבל לנחם את האשכנזים, עכשיו בארץ יש 400,000 אשכנזים כאלה, חליווה. הסתפרדו. עכשיו השאלה היא, אם אדם הוא חוטא, בזה או בזה או בזה, אז הלימוד תורה
شلون؟ مزوياف لو زيرو كشو امنام كتب اربع فاميم شميش ان لو كدوشه ان لو تاره ان لو بهيروت بليمود كتب بورات التشובה اورات التورا אבל זה לא אומר שהוא מסלף. הוא לומד ברצינות, באמונה, בנאמנות. הוא לא עושה סילוף מודרני, ליברלי, רפורמי, קונסרבטיבי. הוא מאמין בתורה, אבל הוא חוטא. שנאמר, כל דברי כאש, ברכות כף. מה אש אינו מקבל תומה, דברי תורה לא מקבלים תומה. הוא תמה, עושה עבירות, אבל דברי תורה שלו הם בסדר. הוא אומר דברים טובים. אני לא מדבר אחד מושחת לגמרי, גנב רוצח. אבל הוא בחור טוב, אלא הוא עושה עבירות. למה למה לא? למה לא? כי אחרי היה מושחת ממש. זה לא התיכוניסט. שנכשל בעבירות אחר, קיצץ בנטיות. כלומר, הוא אמר, אין מצוות, זה סתם, זה כלום, מחק את הכל. אבל הוא היה למדן גדול. זה נכון. אבל הוא קיצץ בנטיות, כופר, אפיקורוס. תראה, הרמב״ם, בגרת קידוש השם, יש לו יחסית, יחס סלחני למי שמתאסלם, לעומת מי שמתנצר. אגב, בצפון אפריקה, אם יהודי יתנצר, זרקו אותו לכל הרוחות. אם הוא יתאסלם, עדיין יתייחסו אליו באהבה. יש מישהו שהיה בצפון אפריקה? זה חידוש גדול. למה? הוא אומר כי האסלאם אינו תובע עבודה זרה ולא שפיכות דמים. יודעים שהם שופכי דמים, אבל לא תובע. אז למה, מה הבעיה? כמובן, הרדווז חולק עליו. הוא אומר שמי שאומר, אני לא יהודי, זה כמו, זה ביריק ויעבור. כמו שכתוב, וזה יאמר, זה יכתוב ידו לשם, יאמר עם ישראל. זה חידוש של הרדווז. ואם אתה מתאסלם, אתה אומר, אני לא יהודי. כי אתה לא יכול להיות מוסלמי יהודי, לכן לפי הרדווז, זה ביריק ויעבור. והוכחה של הרדווז, ש... אך כתר דמסנה, זה בלרגע ויעבור, שרוך נעל. אני הולך עם שרוך נעל גוי. אני לא מתנצרת משרוך נעל. לא. שרוך הנעל אומר, אתה שם. אז אם על שרוך נעל ירגע ויעבור, אם אומר אני לא יהודי, ירגע ויעבור. אבל בי שהיו חבר'ה בגבעות, אלא הם רעיון מבריק שלא יפנו אותם, להתאסלם. הם ערבים, ערבים, ערבים. אתה רוצה מערבים? כמובן, זה בדיחה. הם לא להתאסלם. הקיצור, אדם אומר, אבל זה נכון, שאם אדם הוא טהור, הלימוד שלו יותר טוב. הוא לא טהור, הלימוד שלו פחות טוב. אז מה? זה מזכיר דברי המאירי. האם אני אלמד בישיבה, קשה לי מאוד להבין את הסוגיות. אחר הוא מבין פי שלוש יותר מהר ממני. אין בעיה, אומר המאירי. אתה תלמד פי שלוש שנים ממנו בישיבה. שאלות קידבק. מה? אני אלמד יותר זמן. אדרבה, מה אתה מציע לבן אדם הזה? שאין לו סינון. לא בראש, לא בזה, לא בזה. בראתי יצר הרע, בראתי תורת תבלין. זה הנשק הראשי
نجد يتسخخا زي دي المتوغا أفي يسا نجيم لهم دي متوغا بيزي متسخا لو مدبر بن أدام שרוצה לחלץ מהיצרה, הוא לא לומד תורה, איך אומרים בימינו, נרטיב אלגנטי, כמו הרב הרפורמי הזה, שנותן שיעור תורה, תוך כדי שהוא מחזיק את המזכירה שלו על הברכיים. אבל זה הבל, זה רשות. אבל הבן אדם הזה, הוא רוצה להיות טוב, הוא מתקשה, לומד תורה, התורה. מזככת את האדם. התורה, דברי מוסר ואמונה, אבל כל התורה, גם הבא קמא, גם הבא בתרא. אז מה אתה רוצה ממנו? איך הוא יצא מזה אם הוא לא לומד תורה, שיש לו יצרים? התורה, לאט לאט, מזככת אותו. מדי פעם בא ללמוד פה בישיבה, תלמיד חרדי, למה? לא יודע, לא שואל שאלות אישיות. הוא בא, הוא בא. אחד אמר, אני רוצה ללמוד פה, אמרתי, תדע לך, פה זה לא ישיבה חרדית. מה, מה לא? פה החבר'ה קוראים עיתון בחדר. אמר, אני יודע, אצלנו הולכים ללמוד בישיבה כדי לקרוא עיתון בחדר, פה הולכים לישיבה כדי להפסיק לקרוא עיתון. אני יודע, הוא יודע. טוב, לא לקרוא עיתון בחדר, בסדר. בקיצור, אז הרבה, אם המוח שלו מסונן, הוא לא צריך ללמוד תורה. אם לא, הוא צריך ללמוד תורה. פרדוקס, אורות הקודש. יש נשמות של אנשים פשוטים. הוא לא חייב ללמוד תורה, הוא יכול להיות נגר, סנדלר, הולך לשיעורים. אבל מי שיש לו נשמה גבוהה, שיכול לטפס גבוה גבוה ולהתרסק למטה למטה, הוא חייב ללמוד תורה. אחרת הוא יתרסק. נוסע על אופניים, טוב, לא טוב, כן, נפל, כן, מכה בברך, וכו'. נוסע במטוס, זה לא הולך ככה. אז הוא מדבר על הנפשות המתבינוניות, אורות הקודש כרגימל, לא זוכר את המילים שלו, לא יודע המילים שלו, בנשמות העליונות, איך זה הביטוי שלו? שאדרבה, מי ששוקע בחטאים, הוא חייב עוד יותר ללמוד תורה. אבל יש אדם הוא בחור טוב, מצוות קטנות, עבירות קטנות, יכול להיות נגר. אבל מי שיש לו עוצמה של יסרים, אין ברירה. הוא חייב ללמוד תורה ולהיות תלמיד חכם. חטא, הוא לא ייחלץ מזה. מסקנה, מי שיש לו סינון, אין לו סינון. יכול ללמוד. אני זוכר. לימוד תורה מאחר. במכינה, אחד הציע את עצמו להיות רם. טוב, תמיד מה עושים? נותן שיעור לדוגמה. הוא מגיע עם שיער ארוך ואומר לחבר'ה, אני אלישע בן אבויה. זה עשה עליהם רושם טוב, הנה. הוא משלנו. שאל אותי ראש המכינה, אמרתי, זה יותר טוב. צריך לגלגל כל המדרגות. מה זה הוא אלישע בן אבויה? הוא יכול ללמד. אמנם רבי מאיר למד מאלישע בן אבויה. הגמרא מקשה. אמנם, רבי מאיר שאני. הוא ידע לסנן. בשבת, אלישע בן אבויה רוכב על הסוס, והולך על ידו ושואל שאלות. הוא אומר לו, אלישע בן אבויה, סטופ. למה? אתה יוצא מתחום שבת. איך אתה יודע? ספרתי פסיעות הסוס. איי, איי, איי. אבל אחר כך הפסיקו ללמוד רבי מאיר בכל הישיבות. מחשש שיגידו מה רבי מאיר, למה אנחנו? לא. רבי מאיר, שני, רבי מאיר. גדול שני וכו'. זה מיוחד. כן. תלמיד שאינו הגון, הכוונה, הוא גנב, הוא שקרן, הוא מושחת. אז הוא תלמיד שאינו הגון. כן, ודאי. הוא מעשה בתלמיד, הוא מעשה בעיר.
شايو شني تلميذ الخخامين بيير شنو راك شنو هذا يا غاب شي لاي شني تلميذ الخخام يديديم خبيرين لومدين يحد يشتاي مشتاي يديم يدي اما لو تلميذ الخخام الغاب הבן שלי למד פה בישיבה, אני רוצה שיעבור לישיבה גבוהה, אתה יכול לתת לי המלצה? אני לא יכול. למה? אני לא יכול. למה? אל תלחץ, אני לא יכול. לחץ, אמר אני מכיר את הבן שלך. הרי אני בא אצלכם, והוא בא אצלנו, הוא מושחת. הוא מושחת, הוא לא יכול ללמוד בישיבה. אם הוא רוצה, אני אלמד איתו, עזור לו לתקן מידותיו. כעס עליו נורא, הסית נגדו כל הכפר. הכפר אמר לו, או שאתה נותן לו המלצה, או אתה אף מפה. אמר, אני אף מפה. אבל ידי לא תהיה בזה, שאתה מושחת, ילבש, יצטלה של תלמיד החרדים. אתה יודע, אתם יודעים כמה משטרה מורגזת על ישיבות, שיש להן תמיכה הדדית עם העולם התחתון? הם יוצאים מן הכלים השוטרים. סיפור ב'. עכשיו, אדם, כדי להיות רב, לא יודע, בקהילה הוא צריך שמחה לרבנות. אבל בלי שחוששני שגדולי תלמידי חכמים בישיבה הזאת, אין להם שמחה לרבנות, זה לא אכפת לנו. יש להם, כי צריך להיות רב צבאי, אז אין שמחה. תתי לו שמחה לרבנות. קיצור, איך הוא מקבל שמחה לרבנות? באים לראש ישיבה, אומר שלך, תלמיד, מבריק, איך קוראים לזה, אברך חשוב, זה, להיות רב אצלנו, כן, הוא. אז הוא הלך לעיר הזאת, בדרך, נכנס אצל איזה גאון, דיברו, והגאון נתן לו על המקום, שמחה לרבנות. טוב, התלמיד המבריק הזה, נכנס לגאון, מדברים, מדברים, דברי תורה. הגאון לא נרמז. כלומר, אני הולך להיות רב שם בעיר הזאת, ושם אני כזה, שמחה לרבנות. כן, כבודו תלמיד חכם, אמר חידוש כזה, לא, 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 לא. אמר, כבודו חושב שאני לא ראוי, מקווה שמחה לרבנות, בוודאי ראוי, הנה, אמר חידוש כזה, לא, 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 לא. טוב, אין ברירה. שור בקרניים, כבודו לא רוצה לתת לי שמחה לרבנות? אמר הרב, על השולחן הזה יש שולחן ערוך. אני יכול לתת לו שמחה לרבנות? אני לא מבין מה שכבודו אומר. השולחן ערוך צריך שמחה לרבנות מהרב? לא אמרתי אם הוא צריך. האם אני יכול לתת לו? אבל זה לא שייך, זה ספר, זה לא בן אדם. אמר הגאון, או. הרגיש מי עומד מולו. סיפור הזה שמעתי מהרב ציודה. סיפור הקודם לא יודע ממי שמעתי. טוב, עד כאן, בעזרת השם.